בוקר טוב, ערב טוב, צהריים טובים, אנחנו ברוק'נ'רול של העסקים, סיפורי השראה עסקיים וניתוחים מרתקים, אבל שימו לב, התחלנו עונה מיוחדת עקב המצב, ובעונה הזאת, עונה מספר 3, אנחנו ממשיכים סיפורי ההשראה העסקיים, ואנחנו תמיד נתייחס למלחמה ולתקווה. אז בפרק הזה, ואתם כבר רואים אותו, אנחנו מרימים ליואב בן דוד, איך חשמלאי ראשי מפונה מהצפון במלחמה, מצליח לעבוד וגם לחלץ כלבים מהעוטף. כאן פז מוסקוביץ' המגישה, מנכ"לית סופרקאסט, פודקאסטים לעסקים, יוצרת, כותבת, מרצה, שחקנית. אני זאת, כן, המחוברת למכונה יותר מ-30 שנה. חיה ובועטת וגם לא משתינה בפודקאסט מפוצץ השראה. אז כמו שאמרתי, בפרק הזה יש לנו את הכבוד לארח אותך, יואב בן דוד, חשמלאי ומפונה. אבל הוא מפונה מהצפון, אבל לא רק שהוא מפונה, הוא גם מחלץ כלבים מהתופת בעוטף ישראל. תזכרו, עוטף ישראל. אנחנו לא עוטפים יותר את עזאזל. אז חוץ מזה, שהוא גם ירוק מושבע. אוהד מי? מכבי חיפה. אופה, יושב מול אוהדת מכבי תל אביב. הירוקים מול הצהובים כחולים, אבל הם כאילו צהובים, נכון? אז איך הגעתי ליואב? זה הקדמה, כן? אז איך הגעתי ליואב? נחשפתי אליך, דרך פוסט שקראתי בפייסבוק, שהגיע למלא אנשים, וואו, כמויות של אנשים. כאילו שתבינו, שנייה לפני זה, מה סיפרת לי על הטלפון שלך שהתקלקל? למה? התקלקל הטלפון, הוא פשוט קרס מכל ההודעות והשיחות, הוא לא התמודד, הוא כבר היה עייף מדי לזה. אז אתם רוצים להבין למה הוא קרס? אני מקריאה את הפוסט, שבעצם ידידה שלך כתבה אותו? אחת המתנדבות. איך קוראים לה? תמי? אוקיי, אז תמי כתבה פוסט כזה. הבחור המהמם הזה, יואב, קם ביום שלישי, לפני שבועיים בבוקר, התקשר לאדם, נכון? כן. ואמר לו, בוא, נוסעים להוציא את הכלבים שנשארו מאחור. מאז במשך שבוע וחצי, יואב ואדם יצרו קסם לא ברור. קסם או קשר? קסם. קסם. קסם יצר קשר בעצם. לגמרי. אתם בניתם, אני אמשיך להקריא בטקסט שהיא כתבה. הם בנו סביבם צוות של כ-50 חבר'ה וחמ"ל מפואר שתפקד כאילו מאומן כבר שנים. וביחד הם חילצו מעל 400 בעלי חיים מהעוטף ומהאזור. בינתיים, יואב קיבל את ההודעה שהוא והכלב שלו צריכים לפנות את הבית שלהם שעל גבול הצפון. קיבוץ? מעיין ברוך. הצלחנו למצוא להם בית באזור הרצליה, ששם אתה נמצא שם עכשיו עם הכלב. איך קוראים לכלב? פומבה. שבו הם יכולים להיות בינתיים. ועכשיו הוא צריך למצוא דרך לחזור להתפרנס. וגם להחזיר קצת מההוצאות העצומות שהיו לו במבצע החילוץ שהוא ואדם הובילו. אז תשימו לב, אני מוסיפה לדברי תמי, יואב הוא חשמלאי ראשי ומחונן. הוא החשמלאי הראשי של קיבוץ דן בצפון ועוד. עשה כמה פרויקטים מאוד גדולים, והוא גם איש מדהים, אני אדע לזה, וזאת ההזדמנות שלכם לעזור לו, וגם ליהנות מהיכולות המדהימות שלו, עכשיו שהוא באזורנו. אזורנו, הכוונה אזור המרכז. אז בעצם אנחנו הולכים בפרק הזה לדבר על סיפור הרוק'נ'רול האישי של יואב, ואז אנחנו נעבור לצד העסקי של גם משכיר לעצמאי כחשמלאי ראשי, ואיך עושים את זה בזמן המלחמה, ואנחנו כאן בעצם בשביל מה שנקרא להרים ליואב, כי אנחנו רוצים שכל המפונים, לתת להם תמיכה. אם אתם מאזינים ואתם מכירים עוד אנשים מפונים, אתם מוזמנים לבוא להצטרף לרוק'נ'רול של העסקים כמתנה, חינם, אין כסף, כי זה החלק ההתנדבותי שלי, שאני רוצה לתת לכם במה. אז יאללה, תחממו מנועים, תורידו חסמים מעכבים, אנחנו הולכים לעוף בפודקאסט הזה, על אף ולמרות הכל, כי כולנו יחד ננצח, הרוק'נ'רול של העסקים, עונה 3, מלחמה ותקווה, אנחנו מתחילים, גו. הרוק'נ'רול של העסקים, פודקאסט מפוצץ הצלחה, סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים.
בהגשת פז מוסקוביץ', מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט. בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים. אז יואב בן דוד, מה העניינים? אתה מתרגש, אה? כן, אני מתרגש. מובך קצת. למה? מצלמה, מיקרופון, לא משהו שאני רגיל לעמוד איתו. ומה עם כמויות האהבה והטלפונים שאתה מקבל, זה גם מביך אותך? גם קצת, כן. גם קצת. הרבה אנשים שנתרמים לעזרה ועם מאוחד. יש לנו עם מאוחד ועם חזק ויפה. זה מרגש, זה באמת מרגש. שזה מדהים, כי כאילו לחשוב רגע לפני שבת השחורה, איך היינו מדברים אז בתוכנית? אם היית מתארח פה אצלי? אני חושב שבשעות משבר בארץ אנחנו מתעלים על כל הדברים ויודעים להראות מה אנחנו באמת וכמה אנחנו יחד. לא משנה מי אנחנו ומה אנחנו. ומה אנחנו חושבים. ומה אנחנו כן, חושבים. כן רפורמה, לא רפורמה. לא, בשעות כאלה זה לא חשוב. לגמרי. ומן הסתם חשוב שנזכור את זה גם כשאנחנו נהיה אחרי המלחמה, בעזרת השם, ושהחטופים יחזרו מהר הביתה. אז ספר לי על עצמך רגע. אתה בן 32. אני בן 32. חתיך. אתה בזוגיות? אני לא בזוגיות. שמעתם בנות? בנות, כן? בנות, כן. אתה סטרייט. בסדר, חשוב לדעת, אתה יודע, מפרגנים לכולם. בדיוק, היום הכל הולך. אז בנות, בבקשה, הבחור רווק. כן. חגגתי יום הולדת יומיים אחרי יום שבת השחורה, ב9/10. וואו, וזה היום שבעצם חשבת פתאום על זה היום שההחלטה נחתה והתקבלה בעצם. ספר על ההחלטה. ישבתי באורנית כבר, כאילו בשבת שכל הדברים התחילו, הייתי אצל ההורים בבית, החלטנו לעזוב רגע את הצפון, בוא ניסע ליום-יומיים כזה, נתאוורר חשבתם רק יום-יומיים. כן, הדברים יירגעו תוך כמה ימים, נחזור לצפון, יהיה בסדר. אז עוד אמרו שיש 150 נרצחים, שהיום אנחנו ב-1400. עוד לא הבנו, אף אחד מאיתנו עוד לא הבין את גודל התופת. אז אמרתם, אוקיי, ניסע איזה יום-יומיים. כן, ונסענו למשפחה באורנית. וישבנו שם ביום שני, כאילו ישבתי עם בדודה שלי עד הערב מאוחר, ואמרתי לה יש בי את הרצון לעשות משהו. אני חייב לקום ולפעול, כאילו, אני לא יכול לשבת ולראות טלוויזיה. קשה לי עם זה. ואמרתי לה שאני רוצה לעשות משהו עם הכלבים בדרום, איכשהו לעזור להם. עסקת פעם עם כלבים? מעבר לזה שלך יש כלב? כאילו, יש לך רקע בזה? אין לי רקע, אני מכיר, יש לי חברים מאלפים ושמתעסקים קצת בתחום, אבל לא עסקתי בזה אף פעם. התנדבתי בעמותת ארז בחרמון. וואו, יפה. אז שם מה זו העמותה הזאת? היא מצילה כלבים? לא, היא למען נכים אוקיי. ילדים בעיקר. יפה. ועושים להם כל מיני פעילויות אקסטרים כאלה ואחרות, גם בארץ, גם בחול. אז כשיש שלג בחרמון, יש כלבי אלסקן מלמות שעושים כזה מסחלות עם הילדים, אז אני התנדבתי בזה כמה שנים. אז אתה ממש נשמה מתנדבת. אוקיי, קח אותנו, תחזיר אותנו רגע לסצנה הזאת. אתם נוסעים למרכז ביום הולדת שלך? יום לפני יום הולדת שלי. נסענו למרכז בעצם. זאת אומרת, 7 לאוקטובר, שבת השחורה. כן. יום למחרת אתם מחליטים לחתוך למרכז? יום לפני זה כבר, כאילו שבת בלילה כבר הייתה לנו את ההחלטה שהולכים. בואו נצא רגע, נתאוורר, נבין, ניתן לדברים רגע להירגע ונחזור לצפון. ואז ביום שני באמת בערב ישבתי עם בדודה שלי והעליתי את הרעיון הזה של לחלץ כלבים. והיא אמרה לי, זה רעיון מעולה, ובוא נשען על זה ונקום בבוקר. ואני אעזור לך לתכנן את הדבר הזה ואיך לעשות את זה בעצם. ואמרתי לה, יאללה, סבבה, אני הולך לישון ונקום ונעשה את זה. וכשהגעתי למיטה, פתחתי את הוואטסאפ ושלחתי לאדם הודעה. מי זה האדם בשבילך? האדם, כאילו שאלת קודם אם אני סטרייט, אז כן, אבל אני אוהב את האדם כאהבה מטורפת. כאילו הכרתי את האדם לפני שנה, ומאז אני לא יודע להסביר את האהבה שיש לי לבן אדם הזה. כאילו לב עצום, עצום, עצום. אז אתם חברים טובים בעצם? חברים טובים, כן. ואדם מה עושה בחיים? בואו נרים גם לאדם. וואו, האדם גם עסק בנדל"ן,
אני לא יודע אם אני יכול לדבר כרגע על כל הדברים שלו. אוקיי, אז אדם מפונה? אדם לא מפונה, אדם גר בשילר. סליחה על הבורות. שילר זה קיבוץ ליד רחובות. ברור. ישר עד הסוף ימינה, כן? כן, בדיוק. מה לעשות, מקרה קשה, תל אביבית, 3 דורות, כן? אז באמת, שלחתי לאדם הודעה בלילה, אמרתי לו, בוא נחלץ כלבים. והוא אמר לי, יאללה, תאסוף אותי בבוקר וניסע. פשוט ככה, שניכם? פשוט ככה. אז מה התוכנית אז לא תכננתם תוכנית? לא תכננו, לא חיכיתי לבת דודה שלי בבוקר. וואלה. אני יצאתי, עוד לא הספיקה להגיע לקפה שלה בבוקר, כאילו, אני כבר מוכן לאוטו, כאילו, לצאת. הגעתי לאדם מוקדם, באיזה 8:30 בבוקר כבר אני אצלו. לקחנו 2 רצועות, קצת בונזו של מה שהיה לו בבית, וירדנו לדרום. אמרנו... ולא פחדתם מהטילים, אולי יש עדיין מחבלים. אלו היו ימים שעדיין... כן, כן. וואו. בלי נשק? ככה? בלי נשק, ככה, בתחושה שאנחנו... הכוח איתנו, כאילו, לא יודע להסביר... מין תחושת כל שליחות אחד מה כזאת. מלווה אותו, כן, מין שליחות ומחויבות הכוח איתנו, באמת הכוח איתנו, כאילו, לא משנה מה שאנחנו עושים הוא מספיק חזק וטוב בשביל שישמרו עלינו. אוקיי, אז אתם נכנסים לאוטו, 2 רצועות, בונזו, את הכלב אתם משאירים בבית, נכון? איך קוראים לו עוד פעם? פומבה נשאר אצל המשפחה שלי באורנית, באותה תקופה, ושל אדם, הכלב והחתולה שלו נשארו גם כן בבית. כן. אוקיי, סבבה. יאללה, נכנסתם לאוטו. נכנסנו לאוטו, התחלנו לנסוע, אדם מתקשר לחברה, אומר לה, אני נהגתי כאילו, אז אדם מתקשר לחברה, אומר לה, תעלי פוסט שאני ויואב בדרך לדרום, לחלץ כלבים עם מספרי טלפון שלנו, ושיפנו אלינו, אנשים בעצם. וואו, אוקיי. זה ממש לפתוח תיבת פנדורה. פתחנו תיבת פנדורה ממש, הכמויות של השיחות, הודעות, שגם אני וגם אדם קיבלנו לטלפון, זה משהו לא נתפס. כאילו ביום הראשון לא הספקנו לענות לכל הדברים, בכלל לא הספקנו להגיע להכל. נשאר לנו כאילו שהגענו הביתה בסוף היום, לכל אחד מעל 300-400 הודעות עוד לקרוא, שלא הספקנו לקרוא. שההודעות האלה הן בעצם מה? אם אתה זוכר כמה הודעות לספר לי עליהן, לנו? בגדול, הרבה הודעות זה של משפחות. אז עוד לא היו אפילו מפונים, נכון? היו מפונים, אבל אני האמת שאני לא יודע כל כך בדיוק איך... היה בלגן, כן, היה בלגן. היה המון בלגן. ב9 לאוקטובר. המון בלגן, המון בלגן. הכניסה לסדרות הייתה... והכל היה חסום גם, חופשי, נכון? באמת, היה אפשר לעשות מה שרוצים בערך. וואו. המשטרה והצבא לא חסם כבישים? איך הצלחתם בכלל? בהתחלה לא. אולי כבישים מסוימים כן, אבל בדרך שאנחנו נסענו לסדרות לא היה חסום. זאת אומרת, זה עדיין לא היה מאורגן, אוקיי. כן, עוד לא היו מוכנים ממש. אז נסעתם לסדרות? התחלנו בסדרות. אוקיי. כן, ביום הראשון הגענו לסדרות. ואתם מגיעים לשם, מה כבר היה לנו פניות כבר בדרך. פניות של אנשים שאיבדו כלבים? השארנו את הכלב בחצר, ולא ידענו שלא נספיק לחזור, אז אם אפשר לדאוג לו, כל מיני פניות כאלה ואחרות. ואז מה אתם עושים? מתחילים ללכת לפניות. התחלנו ללכת לפניות. היה פנייה בבית של מישהו שהכלב נשאר בחצר, רק לוודא שיש אוכל ומים. הלכנו לוודא שיש אוכל ומים. ומה היה אחרי זה עם הכלב, למשל, של אותה משפחה? אז רשמנו את כל המשפחות שרק לטפל בכלבים או בחתולים ומה שהיה באותו בית, ואם אחרי יום-יומיים ראינו שעדיין אין פתרון, היינו בקשר עם הבעלים והגענו לטפל בזה, או לקחת לאומנה, ותלוי כל כלב והסיטואציה שלו. ואיך הצלחתם, סך הכל כמה כלבים הצלתם? 400? היום אנחנו, לא, אז שהפוסט יצא זה היה 400, אז זה היה בערך באמצע הפעילות. עכשיו יותר? היום יותר, יש, אנחנו עומדים על מעל 600 בעלי חיים. רק שניכם? לא. ולא הצטרפו אליכם מתנדבים? לא, היו מלא מתנדבים. ביום הראשון... אוקיי, אנחנו על היום הראשון עדיין. כן, ביום הראשון היה לנו משהו כמו 18-20 כלבים. איפה? באוטו שלכם? לא, חלק באוטו שלנו. חלק מהפניות שהתקשרו אלינו היו גם מתנדבים שרצו להצטרף לעזור. אז שם הכרנו גם את מאי ולן, סבא שלה, שהם עד היום איתנו. איזה כאילו יופי. גם בקשר יומיומי, בלי קשר. כל הכבוד לכם. כן. אז מאי ולנס באמת באו עם כלובים גם באוטו שלהם, אז
כלבים לכלבים או כן, לחתולים? כלבים לכלבים, ואז יכולנו להעביר כלבים אליהם, בפחות פחד שכלב לא יסתדר וכזה, כדי לקחת אותו למקומות שהיה צריך. ואז הגיעו עוד מתנדבים, ואז גם עליהם שמנו, ואז לא היינו צריכים להעמיס באוטו שלי את כל הכלבים. אז זה פשוט הייתה דינמיקה כזאת שבאו מתנדבים ועזרו תוך כדי היום כזה. איזה יופי, ממש כאילו בזרימה כזאת, בסינרגיה, כן, הכל הסתדר. הכל קרה בזרימה לאורך כל איזו הימים. שמירה גבוהה גם. ממש, ממש, אני לא יודע להסביר את זה. וכאילו, מדהים. היה לי מעין תחושה עילאית, כאילו באחד הימים גם כזה, מה שאני צריך, יגיע. מה שאני אבקש, יגיע לפה לחמ"ל. כאילו, זה היה ממש כזה. מדהים. אבל זה הגיע לזה גם בדרך, כאילו, כל מתנדב שהגיע, והיו כאלה שהגיעו בטעות, הלכו לחמ"ל אחר, ואז ראו את החמ"ל שלנו, והחליטו להישאר אצלנו, והתאהבו באנרגיה, ואמרו, אנחנו איתכם, ווטרינרים, ואחיות וטרינריות, והיה לנו... וואו. ממש, הייתה לנו וטרינרית, קראו לה אופק, היא שמנית של כלבים. או, איזה יופי. היא מתקשרת עם כלבים. שמנית של כלבים. שמנית של כלבים. וואו. אני ראיתי אותה איך קוראים לה? בפעולה. איך קוראים לה? אופק. טוב, אופק, אני חייבת להכיר אותך, כן. את חייבת להכיר אותה. וואו. אני ראיתי אותה עובדת. היא יודעת לתקשר עם כלבים. ממש. מה זה, היא מרפאה? עוזרת לרפא כלבים? היא גם אם היה נגיד סיטואציה שמחלץ, היה לו קשה לעלות את הכלב לאוטו, זה הרגיע אותה? היא דיברה עוד מהטלפון, היא הצליחה בכלל לכוון איך לעשות את זה. וואו. היא באמת מטורפת. ואיך אתה מרגיש באותו יום, כאילו? תספר לי, תנסה לזקק לי איזשהו רגע באותו יום, שאתה כאילו, או בוכה, או... היו לי כמה ימים שבכיתי. אז בוא, תספר לנו. זה תלוי בסיטואציות גם. היה גם ייחודים, היה מישהו שהקריאה הגיעה ישירות אליי באחד הימים, כי היה לנו כבר צוות, כאילו שכבר הפנינו פניות, ווואטסאפ לקריאות, ווואטסאפ לאומנות, וכאלה כבר... שזה, המתנדבים גם מהבית עשו את החיבורים? תוך כדי שאתה בשטח? מבחינת אומנות יש לנו את חן, שהיא הייתה עיקרית על האומנות, שהיא עד היום מטפלת את זה, ועושה פולו-אפים לכל אומנה, שגם אם צריך לעבור בין אומנות. אז לקהל שלנו, אוקיי, שאתם שומעים, אז קודם כל, אם אתם רוצים גם להתנדב, ולתת את החלק שלכם, אתם מוזמנים לפנות לחן, נשאיר גם את הפרטים שלה, נכון. ולך וליואב, וזו ההזדמנות שלכם, לתת את החלק שלכם, לתת אומנה לכלבים שהבעלים מפונים ונמצאים בבתי מלון שלא מקבלים נכון. כלבים, למרות שאני קוראת לכל בתי המלון לקבל גם את בעלי החיים של המפונים, ולעבודות חשמל כמובן. בוא נמשיך. אז סיטואציות שהיו לך, ישבת ובכית בייחודים. כן, אז היה לי... תספר לנו על מקרה ספציפי. אז זהו, אז הייתה לי סיטואציה שהתקשר אליי ביום שישי הראשון, אחרי שכבר התחלנו פעילות. התקשר אליי מישהו, וזה היה שישי אחרי צהריים ערב כזה, לקראת ארוחת שישי. כן. והוא מתקשר אליי בבכי, מישהו מבוגר. אוי לא. והוא אומר לי, הייתה אזעקה, ונשכבנו על הרצפה, והכלבה ברחה לי. איך היא ברחה? הוא היה עם הרצועה, וכנראה שהם נשכבו על הרצפה מהאזעקה, היא נבלה, והוא כנראה לא הצליח להחזיק אותה. אני לא יודע מה הייתה בדיוק הסיטואציה. הוא היה נורא בלחץ ונורא בסטרס, כאילו רק תעזרו לי למצוא אותה. כן. לקח לנו עד יום שני, אני לא זוכר מי המחלץ שמצא את הכלבה, אבל... מצא? מצאו את הכלבה. אני יכולה לחזור ביום לנשום. שני הגיע אלינו, וואו. כאילו 3 ימים אחרי שהוא פנה אליי. מדהים. והוא הגיע לקחת אותה מאצלנו, מהחמ"ל בבית קמה, והוא הגיע כל כך, הוא היה כל כך מרוגש, שהוא בא, ובהתחלה אני לא ראיתי אותו, לא ידעתי מי זה, והוא בא לאנשים שם ואמר להם, למתנדבים, שהוא רוצה לתרום לנו בכסף. וכל התרומות צריכות לעבור, כאילו הם עברו דרכי, אז אף אחד לא התעסק שם בכסף וזה, אז אמרו, יואב, בוא תראה מה העניין. ומבחינתי לא עניין אותי באותו רגע תרומות, לא של הכסף, ובטח כשהבנתי... למרות שזה חשוב, זה חשוב לא, שתתרמו. זה חשוב מאוד. כי זה הדלק שלכם להמשיך הלאה לעזור ולהציל. נכון. פשוט באותו אתם לא רגע עושים על זה כסף. היינו ממש ברצון לעשות, והמחשבה של כמה זה יעלה לי, וכמה הדבר הזה יעלה, זה לא מעניין כרגע. כאילו, קודם כל צריך לתת מענה למשהו. אחר כך נסתדר עם הדברים.
ברח לי שהרגע הזה שריגש אותך ובכית, בייחוד של האיש המבוגר, עם הכלבה שברחה לו. כן, ואז הגעתי לשם כדי לדבר איתו בעצם על תרומה, ואז הבנתי ממנו שזה הבן אדם שהתקשר אליי ביום שישי. וואו. ופשוט חיבקתי אותו, יש לי צמרמורת עכשיו מלהגיד את זה. פשוט חיבקתי אותו, וחיבקתי אותו חזק. כאילו נראה לי, יש אנשים שמכירים אותי, ואם הם ישמעו את זה, הם יודעים מה זה החיבוקים שלי. חיבקתי אותו חזק ובכינו. אני חושב שבכינו איזה דקה וחצי, כאילו, מחובקים. והתרגשנו ושמחנו, והוא קיבל אוכל וחטיפים ורצועות ומיטה לכלבה, והוא יצא כל כך שמח ומאושר, שזה באמת היה אחד הרגעים הבאמת מרגשים שחוויתי. כאילו לחוות את האיחוד זה מאוד כיף, כי זה המטרה שבאנו אליה. בסופו של דבר להציל את הכלבים ולהחזיר אותם הביתה, למשפחות שלהם. כן, היו עוד מקרים כאלה, אבל זה אחד שממש... זה אחד שממש חרוט לך בזיכרון הרגשי גם. כן, כי היה את החיבוק הזה עם הבעלים של הכלב, אז זה היה יותר אישי, יותר... ממש בן אדם מבוגר? כן. איזו מצווה. איזו מצווה. והיו לכם, אני מאמינה, אני מתארת לעצמי, סיפורים של כלבים שהבעלים אינם בחיים? יש קצת, כן. ואיפה הכלבים האלה? אומצו? תלוי. בטיפול אבל. בטיפול. כן, פשוט גם האומנות וגם האימוצים זה סיטואציה שונה מאימוץ רגיל. כלב שעבר חוויות ודברים, וכמו בני אדם, גם להם יש טראומות. וגם הם צריכים טיפולים. איך אתם מטפלים בהם? כרגע עדיין יש לנו המון וטרינרים ומרפאות שמקבלות אליהם גם את האומנות. אתה אומר טיפול פיזי גם, גם רפואי. טיפול פיזי. אוקיי, חשבתי טיפול נפשי לכלב. מבחינת טיפולים נפשיים, אנחנו כרגע אין לנו מענה לתת לזה. אוקיי. הלוואי ויש מתנדבים שירצו לתת לנו את זה ולהתקשר אליי ואני אעזור לקשר את זה בשמחה. אוקיי. כרגע אין לנו מענה לטיפולים נפשיים. אז טיפולים ממש אצל וטרינרים, במרפאות. כן, כן, יש המון מרפאות שהתנדבו והיו מוכנים לקבל בכל מקום בארץ כמעט. מדהים. אמרו לי, תביא לי לקיסריה ותביא לי לפה ואנחנו נדאג למה שצריך. אז ממש מכל הארץ נרתמו. בהתנדבות מטפלים בכלבים? בהתנדבות. כל הכבוד, גם לווטרינרים, לכל אנשי המקצוע חנויות שתרמו לנו גם, הרבה ציוד ואוכל, באמת ועדיין תורמים, אני מקווה שזה לא נרדם. עדיין יש תרומות, כן, עדיין מגיעים אליי, אנחנו כבר צריכים, לא צריכים את הכמויות תרומות, יותר הכסף בשביל להחזיר הוצאות ולשלם את כל הדברים, אבל רוב האוכל אנחנו כבר לא צריכים, כי אנחנו לא יושבים שם כחמל, אנחנו יותר מפזרים את זה כבר לאומנות וכאלה. אז זה הרבה כאילו שק לפה, שק לשם, אז עדיף כאילו בכסף, ואז נוכל להפנות את האומנות לחנויות הקרובות אליהם בעצם. כן, כן. ואם יש אומנות שמוכנות גם לממן לעצמן את האוכל, אז זה בכלל... כן, אנחנו משתדלים לתת, כל עוד יש לנו תרומות, אנחנו ניתן מאיתנו. כל הכבוד. ומה עם העסק? תוך כדי, כל זה. צריך גם לחזור לזה קצת. כאילו... כרגע אני לא יודע מה יהיה בצפון. לא רואה צפי לחזור לעבוד שם כרגע. וצריך לייצר קצת הכנסה. נכון. צריך קצת להתקלקל ממשהו. להתקלקל בכף. בכף, כן. שלא נתקלקל בקוף. או כמו ששחר הסטנדאפיסט, שחר חסון? שחר חסון אומר שלא נתקלקל עם הקוף. לא, בקוף. אז איך זה נראה בעצם, כאילו, כל הימים הצלחת לעבוד, אנשים, איך מה? שבוע שעבר חזרתי לעבודה. מה זה אומר? כי אתה עצמאי היום. אני עצמאי, כן. אתה הנדסאי חשמל, נכון? אני, מבחינת הרישיון עוד לא הנדסאי, אני חשמלאי ראשי ברישיון. חשמלאי ראשי, אוקיי. ואתה לומד, או למדת כבר הנדסאי? למדתי הנדסאי, כן. פשוט צריך לעבור את הדרג, את המדרגות ואת המבחנים בשביל... אוקיי. אז איך זה נראה שאתה חוזר לעבוד? איך נראה בחור עצמאי, צעיר כמוך, חשמלאי ראשי, שחוזר לעבוד במלחמה שהוא בכלל לא בבית שלו, לא באזור הטבעי? ואיך אנחנו יכולים לעזור לך? קודם כל זה לא פשוט. גם בימים האלה המצב הרגשי הוא הרבה יותר קשה. בלי קשר, יש חוויות עבר שלא קשורות למלחמה הזאת, שגם כן משפיעות. אז המצב הזה הוא קצת יותר קשה.
יש המון המון אנשים שהתקשרו ופנו אליי בעקבות הפוסט, שרוצים שאני אבוא לעשות אצלם עבודה. מהמם. אז עם כל הקושי אני כן יוצא קצת, אני משתדל לא להעמיס יותר מדי בימי עבודה מלאים כרגע, כי בכל זאת צריך להקשיב לנפש, וראינו דברים וחווינו דברים שצריך טיפה בסבלנות, וגם המצב הבטיחותי בחוץ הוא לא 100% כרגע. לא דבש, בלשון המעטה. אבל משתדל כל יום לצאת כמה שעות, לעשות דברים, להסתובב, להיות פעיל, ולא להיסגר בתוך הבית כל עוד אני יכול לעשות דברים. כן. אתה יכול לקחת אותי לאיזשהו רגע של דברים לא קלים שראית שבעקבותן אתה אומר, הנפש צריכה להירפא, כאילו. מניחה שראית דברים כשנסעת שם להציל בעלי חיים. אני פחות ראיתי דברים חוץ מביום הראשון בעיקר. היו המון מתנדבים תחתיי, כאילו מוזר להגיד תחתיי, כי הם לא עובדים שלי או משהו כזה, כולם מתנדבים כמוני. כן, אבל אתה בא לחזון, הובלת, אז פשוט הלכו אחריך, חלילן מאמלין. איכשהו אני ואדם, כאילו גם הכל קרה מאוד, מאוד חלק ומאוד טוב, הכל מובן, והשלמנו אחד את השני בצורה מדויקת. הוא תפס את הצד של לשלוח צוותים לחילוץ, ואני דאגתי לדברים האחרים, מחלצים ראו דברים, והם באו וסיפרו לנו ושיתפו אותנו בדברים שהם ראו. אז רוב הסיטואציות הקשות מהחילוצים לא אני חוויתי. אני כאילו חווה יותר, כי גם דברים שחוויתי לפני זה שאני יודע, מהצבא וכאלה, אז גם פיצוצים וכל מיני כאלה, זה דברים שמעלים מחשבות וזיכרונות וכאלה, אז לא בהכרח, כאילו להיות שם ולעשות את החילוצים דווקא עזר לי קצת, מהבחינה הזאת. כן. זאת אומרת, זה דברים שהיוו עבורך סוג של טריגר לדברים שאתה עברת בצבא? כן, גם מילואים, גם אחרי זה, גם דברים שבעקבות הצבא וחוסר טיפול. מה עשית בצבא? הייתי בגולני בהתחלה. איפה? ב-12. מה? אצלי לא מושתק הטלפון? בושה וחרפה. אבל מה זאת אומרת ב-12? לא הבנתי. בגדוד 12. וואו, טוב, בורה שכמותי. לא רצו אותי בצבא, לא קיבלו אותי בצבא, כי הכליות שלי לא עובדות. עשו לי טובה, שחררו אותי. אבל אני מאוד רציתי להתגייס. טוב, נחזור אליך. אז מה זה אומר גדוד 12? יחידת חי"ר, גולני. וואו. כל מה שיוצא בדבר הזה בעצם. ואתה חושב שיש לך פוסט-טראומה מדברים שחווית שלא מטופלים? עכשיו אני מטופל. אוקיי, יפה. עכשיו אני כן מטופל, אני מובחן גם כפוסט-טראומה. הייתי בליווי של 3.5 שנים עם מטפלת מקסימה. יפה. כן. לא מובן מאליו. בכלל לא. תשמע, אנחנו עם בפוסט-טראומה מתמשכת. לגמרי, כולם פה. כל אחד יש לו... כל אחד שלו, אין ספק. פשוט היום מתחילים להבין שצריך לטפל בזה. כן, כן. ההורים שלנו. המודעות עולה. כן. המודעות עולה. ועכשיו עם המלחמה הזו, קראו לך למילואים? לא. איזה יופי. כאילו באיזשהו שלב מהיחידה שלי... אתה עשית את המילואים שלך בחילוץ של הכלבים. כן, אני באיזשהו שלב, כאילו במילואים, אני עברתי לכיתת כוננות של מעיין ברוך של הקיבוץ, זה קו... וואו, אתה בכיתת כוננות. וואו. עזבתי את הקיבוץ לגור עם בת זוג. אז עזבתי את הכיתת כוננות, ונראה לי שנפלתי בתפר כרגע בצבא, איפה אני? הבנתי. אז אמרתי, עד שיקראו לי, אני עדיין פה, כן, אם באמת צריך, אני כאן, כאילו תקראו לי. אבל כרגע, לפחות אני אעשה דברים. ומה, הייתה חברה הוצאת לחל"ת? היא הוציאה אותי לחל"ת. היא הוציאה אותך לחל"ת. אני מצטערת לשמוע, זה לא מצחיק, לא כיף. זה גם צריך לצחוק. מתי זה קרה? לפני חודש וחצי. לפני המלחמה. כן, לפני המלחמה. וואו, ממש סמוך. לפני החגים. ממש לקראת. אם אני, אתה יודע, אנחנו פה ברוק'נ'רול של העסקים והחיים, ומה זה אומר הרוק'נ'רול? זה אומר הרוק, הסלע הזה שאנחנו חוטפים בחיים,
והרול, איך אנחנו מתגלגלים מזה ומייצרים הצלחה. אז אם אני אשאל אותך, מה הרוק הכי חזק שנתקלת בו? מה היית אומר? במהלך העסק שלי או עוד לפני? נגיד בעסק, אחר כך גם מאז המלחמה וכל הפרויקט ההתנדבותי המדהים הזה. בעסק, כאילו בזמן שהעסק עובד, אדם זה הסלע הרוק שפגשתי, שנותן לי את הדרייב, ממש כאילו. זאת אומרת, אתה לוקח את אדם דווקא בתור הרול, כי הרוק זה כאילו הסלע שאנחנו חוטפים, קושי, המשבר, הקושי. אז כן, אז אדם הוא הרול. אדם הוא היה הרול לגמרי, שאיתו... כן, עדיין, מה זה היה? הוא מביא לך את הגלגלים, ואתם מתגלגלים להצלחה הזאת, שאתם עושים הצלחה מטאורית עם הכלבים. כן, אבל גם בעסק שלי אני מתכוון, כאילו, לא רק, כמובן שבכלבים בלי אדם זה לא היה קורה. אדם גם קשור לעסק? לא, הוא פשוט דוחף אותי. אוי, איזה יופי. כי אישיות, כאילו, בדרך שלו... איך לא הבאת את אדם לפה בפרק הזה? אני לא יודע, אתה צריך להביא את אבל אדם. אדם הוא חלק ממני, אז אני מבחינתי גם הוא לא פה, הוא פה. איזה יופי, החיבור הזה ביניכם, מעניין. כן, זה מטורף. אני לא יודע להסביר את החיבור הזה עוד. אז איך הוא דוחף אותך עם העסק? בשיח, בטיפים, בלא לוותר לי, וגם אם הוא רואה שקצת, כאילו, אני טיפה עומד לחפף, הוא יודע לתת לי ייפוס כזה, שב, תעשה מה שצריך. זה איזושהי דמות שמכוונת אותי בצורה עסקית, אבל כחבר מהצד או כרוח באוויר כזה, כן. ולא משהו מטיף ואומר לי, תעשה ככה כי ככה צריך. אלא הוא גורם לי לראות שככה צריך. מדהים. מדהים. כאילו, איך מגיעים לרמה כזו של חברות? אין לי מושג. כמה זמן אתם חברים? שנה. זהו? כן, הכרנו במידברן. במידברן, וואו. כן. וואו. איזה חיבור. זה לא מובן מאליו, לא מכירה הרבה חברויות כאלה. כל הכבוד. כן. איזה עבודות היית רוצה לזמן לעצמך בימים אלו? איזה סוג, מה? אני לא מפחד מעבודה. אז עבודות גדולות, הייתי רגיל לתחזק קיבוצים בצפון. אז זה לא, אמנם זה לא עיר, אבל מבחינת תפעול, זה חתיכת עבודה. ושירות, ולוחות חשמל, והיכרויות עם לוחות חשמל, זה דברים שאני טוב בהם, אני אוהב אותם. אז אתה פונה בעצם גם לארגונים? ארגונים, מוסדות, זה רוב העבודה שהייתה לי בצפון בעצם, רוב הפרטיים זה לא הייתה העבודה שלי בצפון. אז זהו, זה מה שרציתי שנקבל ממשות. זה עיקר העבודה שהייתה לי. כרגע אני פה, אז אני לוקח, כי אני מבין גם את הצורך שלי וגם את הצורך של אנשים. כן. אבל כן, רוב העבודה שלי הייתה מוסדות וארגונים ודברים יותר גדולים. ועסקים גדולים. אבל אם יש לכם בעיות חשמל בבית, אז גם. דברו איתי אם אני קרוב ויכול לעזור, בשמחה. כן. ותגיד, יש לך איזשהו משפט מוטו כזה שהולך איתך בחיים? כאילו, אם אנחנו רוצים, אתה נותן השראה, אתה סיפור השראה. אתה ואדם. אדם, כן. גם אדם. וכל המתנדבים, וכל מי שמלווה אותך. דרך אגב, איפה ההורים? איפה המשפחה? עדיין באורנית? לא, ההורים כרגע נמצאים במלון כנר, בכנרת. אוקיי. מעין ברוך, כאילו, לא יודע אם כל הקיבוץ, אבל רוב הקיבוץ מפונה לשם, למלון הזה. אוקיי. אז כרגע ההורים נמצאים שם. יש הרבה מפונים? המפונים בצפון? אני חושב שזה עד 2 קילומטר היום מהגבול, אבל הרבה כבר עזבו מטעם עצמם. גם אם לא פונו רשמית, הם התפנו כבר. זה מדהים אותי שיומיים או יום אחרי כבר החלטתם לרדת רגע מהצפון, כשהתחיל הבלגן בדרום. אני פשוט אחד של פעולה ותזוזה, וידעתי שאם ההורים שלי נשארים בצפון, אני לא אוכל לזוז. הבנתי. הראש שלי יהיה תקוע יותר מדי בחששות. בדאגה להם. כן, ואז אני אהיה תקוע שם. גם אם אני לא אהיה שם פיזית, אני אהיה תקוע שם. מה ההורים עושים? כי אנשי קיבוץ זה לא ממש עצמאיים. לא, עכשיו ההורים שלי פנסיונרים. אוקיי. אמא עובדת במכינה הקדם צבאית, בקיבוץ, ואבא מורה דרך. כרגע כבר. כרגע אין בזה עבודה בכלל. כן. ואחים ואחיות? יש לי 3 אחיות.
אחות גדולה שהיא תזונאית. הסתדרת בחיים, 3 בנות ובן. כן, או הבת זוג שתהיה איתי, תסתדר. כן. ויש עוד אחת מתחתיה שהיא... שהן גדולות ממך? כן, 2 גדולות ממני. כאילו, אנחנו 2 סנדוויץ' ואחת קטנה. אוקיי. אז כאילו יש את הכי קטנה, שהיא 28, אני 32, ואז אחת 42 ו-44. אוקיי. ואיפה כולם? כולן? אחת כרגע, אני חושב שהיא בגבעתיים. כאילו, בגדול כולם גרים בצפון. אבל כולם מפונים כרגע. וכולכם מפונים עכשיו? כן, כולם מפונים כרגע. אז אתם מפוזרים באיזה עוד מקומות? כן, אחת אצל משפחה של בעלה בישראל, אחת מסתובבת, קצת במלון בטבריה, קצת חברים. ואצל מי אתה בכפר שמריהו? משפחה מקסימה שנתנה לי את הבית, שהם לא נמצאים פה כרגע. מה אתה אומר? אני אפילו לא מכיר את המשפחה חוץ מהוואטסאפ. אתה אפילו פגשת אותם. לא. וואו, זה מרגש. כן, ממש. זה פאקינג מרגש ברמות שאין לתאר. יש עוד אנשים שכאילו אמרו לי, כשאתה צריך לעזוב את כפר שמריהו, תעדכן אותנו לפני שנמצא לך בית אחר איפשהו. וכאילו, יש אנשים כל כך מרגשים. אז מה, יש לך בית פרטי כאילו זולה מטורפת? עוד עם הכלב? זה מהמם. יש להם כלב שם? לא, שלי שם. חתול, אתה עוזר להם בעלי חיים שם, או רק שלך? רק פלומבה? כן, רק פומבה. פומבה, אני תקוע לי פלומבה. נכון. וואו, איזה יופי, איזה... באמת, עם ישראל בשיא תפארתו. כן, ממש, ממש. מרגש מאוד. ואיך הם הגיעו אליך? גם דרך הפוסט? גם דרך הפוסט, כן. טוב, אז המשפחה הזאת צריכה לבקש את שירותיך, לתחזוקת חשמל. אני אמרתי להם שאני אתן להם את מה שאני יכול לעשות בבית, באהבה על מה שהם נתנו לי. מקסים, פשוט, מה אני אגיד לך, זה כל כך מרגש, באמת, כל אחד שיכול לתרום איפה שהוא יכול ונותן מעצמו. בואו נחזור רגע לגבי החילוצים שעשיתם, ואתם עדיין עושים? עדיין יש... כרגע מבחינת אולי בצפון צריך חילוצים? זו גישה קצת אחרת מבחינתי כרגע בצפון. בדרום כרגע, מבחינת פעילות מלאה, אנחנו כבר לא מבצעים פעילות מלאה. כי מה? יש מחלצים בודדים שיוצאים כרגע לפעולות כאלה ואחרות, כי באנו לתת מענה מיידי שלא היה. כרגע כבר יש מענה גם מהרשויות ומכל מיני מקומות שכבר נותנים את המענה הזה. כן? אוקיי. אנחנו באנו עוד לפני שהיה את המענה הזה. עוד לפני שבכלל המדינה התעוררה על עצמה לעזור לאנשים. ברגע שכאילו באנו, הנענו את הגלגלים בעצם של המכונה, בנינו את המכונה, התחלנו להניע אותה, וברגע שהיא זזה, אז כבר אנחנו יכולים לעשות גם דברים אחרים ולתת לאחרים לעשות את החלק הזה. עוד כפיים סוערות, כן. ככה אני אוהבת, כן. או זה. רגע. לא, רגע, שנייה. יפה. תודה. המטפלת שלי הייתה אומרת לי, כאילו, שהיינו יושבים, אז תמיד כאילו היינו מדמיינים שיושבים לידי, וכולם מוחאים לי כפיים כזה, עושים לי גל, ומרימים לי. הנה גל ליואב, מרימים ליואב בן דוד. זה בזכות טל. יפה, כן. אז בעצם אתה אומר, המכונה כבר עובדת לגבי הבעלי חיים בדרום, שעוזרים לאנשים. בעצם נתנו את המענה ה-SOS הזה, שהיה דחוף ומיידי לעשות אותו, ועשינו אותו. עדיין יש חילוצים, ועדיין יש כלבים שברחו, ועכשיו רק מצליחים לחזור לאזורים, כי הפחד קצת ירד להם. אני רואה מלא מודעות של כלבים מסתובבים שמפוחדים. זה חילוצים נורא מורכבים, זה חילוצים אחרים מכלבים שנשארו בתוך בית ולבוא להוציא אותם, וזה יכול לדרוש ימים מלאים בשביל לחלץ כלב אחד. נכון. ואישורים להיכנס לקיבוץ, אסור להיכנס לקיבוץ, יש כל מיני תנועה כזאת באישורים של הצבא, שזה הגביל את העבודה שלנו מאוד, והמטרה שלנו הייתה גם לא להכניס מחלצים אם אסור. אם יש איסור ברור להיכנס למקום, אנחנו לא נכנסים. למה? הבטיחות של כל המתנדבים. בטח. עם כל הרצון לעשות, אם הצבא אומר, אתם לא נכנסים לבארי, אנחנו לא נכנסים לבארי. היום אי אפשר עדיין להיכנס לבארי? דברים משתנים, כאילו, שמעתי היום היה משהו בנתיב 10 או משהו כזה, אז אני כבר לא יודע בדיוק מכל הדברים מה מותר, מה אסור. אבל ברגע שנתנו את עיקר הפעילות וחילצנו את רוב הכלבים שהיה לחלץ ואפשר, אז הבנו שכבר אין לנו באמת צורך מלא הקריאות פחתו משמעותית. ממאות ביום זה ירד לבודדים. מדהים. זה סימן טוב, נכון? כן, זה סימן מעולה, זה אומר שהצלחנו.
זה אומר שהדברים קרו. הנה, חתיכת רוק מטורף על מה שקרה פה, ואיך אתם ייצרתם הצלחה, ומעבר לזה שהצלתם את הכלבים, שזאת מצווה בפני עצמה, הצלתם משפחות שלמות על ידי הצלת הכלבים שלהם. כלב זה חלק ממשפחה. כן. זה עוד ילד במשפחה. לגמרי. אני מבחינתי, כלב זה הבן שלי, הכלב שלי זה הילד שלי לכל דבר, כאילו. נכון. אני אומרת שיש לנו 11 ילדים, 3 נובחים, 8 מייללים. אבל 2 מתו בשיבה טובה, עכשיו יש לנו 1, וזה לא יורד לי מהראש 3. וואו. תשמע, אתה באמת מעורר השראה. אם ככה לקראת סיום, אני רוצה לשאול, מה הטיפ החשוב ביותר שלך היום, בתקופה הזו של המלחמה, לבעלי עסקים קטנים, שהבן אדם הוא העסק של עצמו? איזה טיפ אתה יכול לתת? אני חושב שאולי הכי חשוב, אם יש משהו שאתם מרגישים, שאתם צריכים לפעול, ומשהו טיפה מגרד לכם בבטן, תקומו ותעשו אותו. ואם זה לדאוג לעצמכם לעסק, תקומו ותדאגו לעצמכם לעסק, בלי לסמוך שזה יגיע לבד, כי זה לא יגיע לבד. אז תעשו את זה. אל תפחדו. שזה מקסים, כאילו, אני שומעת אותך, ואני גם שומעת קצת את אדם. לגמרי, אדם בתוכי לגמרי. נכון, נכון. האדם, מאז שהוא הכרתי אותו, הוא רוח בתוכי לגמרי. איזה יופי. אני לא מתכחש לזה ש... זה מה שקוראים לזה אדוות, שאדם מחזק אותך, אתה מחזק עכשיו אחרים, מי שמאזין לך, ויכול להיות בדיכאון, קבור במיטה, במרכאות כפולות קבור, אתה יודע, עם הפוך על הראש, בדיכאון, כי לא קל היום לייצר עבודה לנו העצמאים. לא קל בכלל. גם אני כעצמאית יודעת את זה, וכמאמנת עסקית, ואתה, ועוד סיפורי השראה כאלו, שפשוט קומו מהמיטה, כמו שאמרת. פשוט קומו. קחו, כאילו, ואם יבוא בן אדם ויגיד, אבל מאיפה אני אקח כוחות? מאיפה אתה לוקח את הכוחות האלה? אני לא יכול להגיד על כל אחד, כי כל אחד יש לו את הדברים שמספקים אותו. יש אנשים שהרגע לשבת בים ייתן להם את הכוח, יש אנשים ששיחה עם חבר או חברה ייתן להם את הכוח, חיבוק עם הבעל חיים שלהם ייתן להם את הכוח, ריקוד. יש לי חברה שמאוד אוהבת לרקוד על עמוד, שהיא גם אחת המתנדבות. על עמוד! הופה! כן, והיא אלופה. מצוין. קודם כל, אחת המתנדבות. אז היא עושה לכם הופעות? לא, אבל היא... כאילו, זה הפורקן שלה, נגיד. כן. כל אחד יש לו דברים שבאמת... יש חבר בן שרוקד על עמוד. זה לא בושה, זה ספורט. אני הלכתי אליה פעם אחת. כן, זה ספורט מטורף, זה קשה. אני, אין מצב שאני אצליח לרקוד על עמוד, לצערי הרב, בגלגול הבא. ניסיתי, זה קשה. נכון? מה כן הצלחת לעשות על העמוד? הצלחתי לתפוס את העמוד קצת לכמה שניות עד שהחלקתי למטה. גדול. אז בעצם אתה אומר, כאילו, מאיפה כוח? מאצלכם, הוא בפנים. אתם צריכים להבין מה נכון לכם, מה עושה לכם שמח, גם אם זה משהו קטן, תשענו על הקטן הזה, קחו אותו, אפילו כל יום קצת, חיבוק עם הכלב, אז חיבוק עם הכלב טיפה יותר ארוך. אם זה ללכת לים, לכו לים, גם אם יש הזקה, הדקה הזאת בים תיתן לכם את הכוח שאתם צריכים. זה נראה לי... נכון, זה טיפ מדהים. אני עשיתי את זה ביום שבת, נסעתי על האופניים. זה עשה אותי מאושרת, שמלא זמן לא נסעתי על אופניים. אז אחלה טיפ. אז איזה כיף. אנחנו לקראת סיום, ולכן אני רוצה לעשות את הטקס שאני מכתירה את כל מי שמתארח כאן בפודקאסט הזה. אז אני מכתירה אותך גם לרוקנרוליסט של העסקים, יואב בן דוד. ובתור אחד שכזה, השאלון הקצר והקבוע. האם יש איזשהו עוד חלום עסקי שאתה מראייר עליו ועוד לא מימשת? אני חושב שהתחלתי לעבוד עליו עכשיו. כן? בראש בטוח. מה? בראש בטוח. אני חושב שהעסק שלי, אבל פשוט
הקפיצת מדרגה הזאת שצריך לעשות, אני חושב שאני מכוון לזה עכשיו, אני עובד על זה. שתכוון לעשות שירותי חשמל לארגונים גדולים, כן, לעיריות, לחברות, דברים יותר מעניינים. מעולה, בהצלחה. תודה. משפט תפילה לימי מלחמה ותקווה לעם ישראל. משפט תפילה. כן, איזשהו משפט, מה שבא לך. שנאחז באמונה שלנו וברצון לתרום ולעזור אחד לשני כעם, ואני חושב שזה משהו שייתן לכולנו את הכוח החזק שאנחנו צריכים. מה תגיד לאלוהים? בשנייה הראשונה שתגיע שם למעלה, מה תגיד לו? למה ככה בלגן? למה? מצוין, מצוין. למה ככה בלגן, אלוהים? וואו. אז תודה רבה, יואב. אתה בחור קסם. אני באמת מזמינה אתכם, רוקנרוליסטים ורוקנרוליסטיות של העסקים, של החיים. מזמינה אתכם ליצור קשר עם יואב, להזמין אותו, לחבר אותו לארגונים, לחברות, לעיריות, כל מי שמכיר ורוצה לעשות טוב, בדיוק, לעשות טלפון. כאן בדיסקריפשן, בתיאור של הפרק למטה, איך אתה רוצה שאנשים ישיגו אותך? איזה פרטים נשים? את השם שלי, יואב בן דוד. שם. מספר טלפון כמובן. טלפון ומייל. מייל אפשר גם. פייסבוק. מייל יהיה קשה לגשת, עדיף. טלפון. בטלפון, כן. וואטסאפ, שיחה. הכי טוב. כן. מעולה. אז שיחפשו אותך גם ברשתות החברתיות. בכיף. ונשאיר את הטלפון, ואתם מוזמנים להגיב. תודה, יואב, איך היה לך? וואי, היה לי מרגש מאוד. וכיף, היה כיף. באהבה גדולה. תודה רבה. כיף לנו שיש אנשים כמוך, וזה לא מובן מאליו. תמשיך לעשות את ההתנדבויות האלה שאתה עושה, בעלי חיים, לילדים, אתה עושה טוב לעולם. וכל אחד מאיתנו שיעשה התנדבות אחת. גם לפני המלחמה, אתה יודע, הייתה תקופה שהייתי מתנדבת עם בעלי חיים, בכמה עמותות. כל פעם הייתי עושה סיבובים, הייתי אומנה קבועה. ואומנה שמוצאת גם בית, אני ומקס, לבעלי חיים, פעם כלב, פעם חתול. והיו אנשים, לפני המלחמה, שהיו מבקרים אותי ואומרים לי, למה לבעלי חיים? את יודעת כמה ילדים צריכים עזרה? את יודעת כמה זקנים צריכים? ואז אני הייתי אומרת, זה לא משנה למי אתם מתנדבים. כל אחד שיעשה פעולת התנדבות למה שמתחבר לו בלב, והעולם שלנו ייראה טוב יותר. אגב, גם התנדבתי לילדים. אז תודה, יואב. תודה לך. היה לי הכבוד לארח אותך, ואני מקווה שהפרק הזה יהדהד הלאה, ושתרקיע לשחקים. אנחנו תמיד נמשיך to rock and roll עם עסקים ואנשים שמשפיעים כמו יואב וכמו עוד הרבה אורחים כאן בפודקאסט הזה. רגע, אני אשים לכם את המצלמות עם הפוסטר, יפה. אז נהניתם מהפרק? החכמתם, התרגשתם, אתם רוצים עוד מזה? גם תיצרו קשר עם יואב, תיצרו קשר איתי, ואל תשכחו להכות בסלע, אתם זוכרים כבר מה זה. סאבסקרייב, ראשי תיבות של סאבסקרייב, זה לעקוב, לייק ועקוב. אז, ובאנגלית, don't forget to do the LFS, like, follow, subscribe. ובבקשה, אל תשכחו לדרג אותנו. יש כוכבית, נגיד בספוטיפיי, יש כוכבית מתחת לתמונה, בעמוד הראשי של כל הפרקים. תלחצו על הכוכבית ותדרגו אותנו. יש כאן צוות שלם מאחוריי. אני רוצה להודות למקס גנזך על האולפן, על השותפות, על הכל. אני רוצה להודות לאיתי אביטן, על העריכות, על הפרומואים, על היצירתיות. רוצה להודות לארז גואטה, הגרפיקאי שלנו. בקיצור, לעוד הרבה אנשים טובים. ואתם יודעים, אתם יכולים למצוא אותנו בקבוצה בפייסבוק, לכתוב לי במייל, paz@supercast.co.il. תצטרפו אלינו לקבוצה השקטה בוואטסאפ, שם אני מעלה את הפרקים, כל פעם כשעולה פרק, אין שם קשקושים, אין בלבולים, רק פרקים איכותיים, כמו שאתם כבר יודעים.
ומה אני אגיד לכם? עד לפעם הבאה. ולמי שרוצה פודקאסט בעצמו, יצאנו במבצע מלחמה עכשיו, ממש בימים אלו, שאתם יכולים לבוא כאן לאולפן, ממש במחיר עלות, לעשות פודקאסט כשאני מראיינת אתכם, לדחוף את העסק שלכם חזק, מפונים במתנה. אז מוזמנים להפנות אליי, ועד לפעם הבאה, תמשיכו להגדיל את העסק שלכם, ובעיקר להתנהל איתו בין הרוקס, בעונה הזו, במלחמה, והרולס, כי נצא מזה חזקים, לא להיבהל, זה חלק מהחיים ומחיי כל עסק. יחד אנחנו ננצח. יאללה, נתראה בפרק הבא. ביי. הרוק'נ'רול של העסקים. מיואב וממני. פודקאסט מפוצץ הצלחה. סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים. בהגשת פז מוסקוביץ', מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט. בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים.